למשורר מתי שמואלוף, למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים. לשם כך הזימנו את מתי שמואלוף ואת יהודה ויזן, ולפני שנענה על השאלה הזאת, בואו נשמע את המשיר. קודם תחזירו לי את ההיסטוריה, ואחר כך את ספרי הלימוד. ואל תגידו לי שהשיק שלי הוא מניפסט פוליטי, שאין לכם מושג על עבר. אז אם הקצחות, אני רוצה פיצור מבנק ישראל, לפלסטינים, למזרחים, לנשים, להומו-לסביות, על כל הערה, מעברה, שטח צבאי סגור, מעלמה, השחתה, אני רוצה שתפתחו את הקסטת של השירה. אתה לא כותב שירי אהבה ישראלי, מה אתה כן כותב? אני רוצה לכתוב את הצרימות האלו שאני שומע, את הסריקות, את המקומות האלו שהם מאפלים ויש בהם סרטי אימה. כי אתה חושב שאי אפשר לכתוב שירי אהבה ישראלי או שאין איזה מקום בשיח כיום? אני חושב שזה גם וגם. אין לזה מקום בשיח כי קשה לנו להתחבר למה שהמדינה שלנו מייצגת והממשלה מייצגת. וגם אי אפשר לכתוב, כי אנחנו עסוקים באימה ובחרדה. אנחנו, מי זה אנחנו? אני חושב שאני בין הקולות המייצגים של דור צעיר חדש, שנולד בשנות ה-70 וה-80, גם דור שלישי מזרחי, אבל גם דור מזרחי, אשכנזי, ערבי, שמרגיש שהוא צריך לדבר פה דיבור פוליטי וחברתי ומזרחי. כנגד מי זה? זו רק שנייה, אני רוצה. זה קשור, כל שיר עוסק באיזשהו עוול או איזושהי מצוקה מסוימת ודיכוי מסוים. יש שירים כנגד בעלי ההון שלא נותנים לעובדים להתאגד. במשך 3 שנים אני ליוויתי מבקר עובדים עם קבוצה שנקראת גרילה תרבות. יש שירים כנגד גנרלים שמחכים לצאת לשתי מלחמות בקדנציה מיותרות וכן וכן. שיר אקטיביסטי. כן, בין השאר. יהודה, אתה גם משורר, גם אזרחי, אתה שותף לחלק מהדור הזה ששמעת? אני יליד שנות ה-80. אני מגיע מתחום קצת אחר, אני חושב. אני חושב שמה שמעתי מתאר לנו כאן זה באמת משהו, שירה קפיטליסטית יותר. יש איזה אירוע תקשורתי, הולכים, כותבים שירים שמתאימים לאירוע, מסכנים העובדים במפעל זה, באים 50 אנשים, בעיקר אליט תל אביבית. שהיא כמובן גם חרדה, כולם ציפרלקס. ספר לי. כן, זהו, אז באים אליטה תל אביבית, אני חושב שיש שם בעיקר אומנות, סיפוק עצמי, החבר'ה במפעלים, אני לא יודע... משהו כזה, רק שהחבר'ה במפעלים לא באמת יודעים מה רוצים מהם, רובם מעולם לא פתחו ספר שירה בכלל. אבל מעבר לכל, אני חושב שהטקסטים עצמם, אני פחות חמור בדברים האלו, אילו ההפגנות, העוול, היה מייצר טקסטים גדולים, הייתי שותק. אבל גם הטקסט שזה אתה שמן, הוא מכיל מלא סתירות בתוכו. למשל, פיצוי לפלסטינאים, להומו-לסביות, למזרחים. עכשיו, אני לא יודע איך אפשר לתמוך בפלסטינאים, בקבוצה מוסלמית, שעה ששם, אנשים, בניקוי, שעה שמזרחים ישראלים, אולי לא לרוחם גם כן, זה כאילו... כולם ביחד, הסכמה, קונצנזוס, כולנו בסדר. אני רוצה לשאול לך, הזעם, זה ברור שיש לך זעם, זאת אומרת, זה נקבעת מכל איזה שיר שככה, צריך לקרוא זעם קדוש כזה, הוא לא אולי קצת עלול או עושה חבל בעני השני שלך, בעני הכתב שלך. קודם כל אני רוצה להגיד לדברים שאמרתי, אני חושב שחלק מהדברים שאיר אומר, אני מציע עליהם, כי אני חושב שהוא מדבר בציניות וסרקזם על פעולות שמתואמות עם עובדים, עם אנשים, אנחנו עושים פעולה פוליטית באמונה שלמה, והאופציה שהיא מציעה זה אופציה של ליקון, של איום, של לא לעשות כלום מנגד, לעמוד ולראות את הדיכוי בכל שלב החיים שלנו. לא, יצירה טובה. שנייה, אני לא הפרעתי לך, יהודה. מה ששאלת אותי על הזעם, אני חושב שהמאבק הפוליטי זה מה שאני רוצה לחנך לילדים שלי, כן? ואני חושב שזה דבר שהוא חשוב, כי החברה שלנו מייחסת אותנו לחיוכים, לסרקזם, לציניות ולחוסר פעולה. וזעם יכול להוציא אנשים לרחובות ולדרוש לזכויות שלהם. אני חושב שמה שהוא מנסה לעשות כאן, זאת אומרת, במקום שהשירה תהיה מנותקת בעמודים של בני ציפה ולא תהיה מחוברת, הוא אומר, אוקיי, בואו נהיה מקושרים לחברה ולמה שקורה כאן, ואתה מעדיף חברה, שירה, שלא תתעסק במה שקורה כאן, שתתעסק רק ב... א', גם אם השמצות של ציפה לא תקנה אותי,
לא, זה לא השמצה, אני אומר, לא, זה מחירה באמת, האם התרבות היא חלק... אני אגיד לך דבר פשוט, שירה רעה לא יכולה להניע איש. אני יכול לצטט שורות, כאילו אותי באופן אישי צחיק, נאמר בספר הזה, מה עושות האיילות כשהן מנוכהות, מה עושות האיילות כשהן נכבשות. אני לא חושב שהייתי, אני או הבן שלי יוצא לרחוב בעקבות השורה הזאת. זה עניין של טעם וריח. זה לא עניין של טעם וריח. מה גם שחוץ מתיון עם העובדים, חשוב לציין שכל ההפגנות, כל הפעולה הזאת, מתואמת היטב עם התקשורת, הם לא זזים מילימטר בלי צלמים, אייטם פה, אייטם שם, רוב האנשים הללו לא היו מפרסמים טקסט בשום מקום, אלא מתאגדים בחבורות על מנת... זה קודם כל, אתה מתאר פעולה שתראה, הפעולה האחרונה למשל באקרשטיין, באנו להופיע עם עובדים בירוחם, ברור שהיינו תומעים בתקשורת, אנחנו רוצים שכמה שיותר יבינו שיש סולידריות בחברה, יש אחווה. מה שריזן מתאר פה זה חברה שבנויה על שנאה, עליבה. הם שומרים שערו בתל אביב, נשארו בנסיך הקטן, וישנו את הסמים הקלים שלהם, והתרכזו בשירים מופשטים וחסרי אחריות חברתית ואתיקה. אנחנו לא מאמינים בזה, אז כן. כן, אני חושב שאתה יכול להיות או בצד של המדוקאים או בצד של המדקים. אני חושב שיש הרבה שאומרים שמתשבקים אם לבוא איתנו אם לא, אבל באירוע האחרון השופטים גם ציטטו את הדברים שכתבנו בקול הקורא. העובדים זכו להכרה מצד בית המשפט. כלומר, שהפעולה שלנו היא באמת, היא פעולה שהיא לא מנותקת או הזויה או שמאלנית. אנחנו פעם אחת, אנחנו רוב הפעולות שלנו מנסות בשאלות של מעמד בתוך ישראל. רובם היו מחוץ לתל אביב. הם הגיעו גם לעולם הערבי, הם הגיעו לתקשורת שאם מתפרסם ידיעות אחרונות במעריב והרבה מקומות. אני לא רוצה להישאר בבית, אני לא רוצה להישאר בבית. אנחנו הולכים לסיים, אז אנחנו פשוט נסיים כך. שתי גישות. התגייסות אומנותית, אומנות מגויסת. בסדר. יהודה ביזם. תודה רבה.